שלום צופים יקרים, אני כל כך שמחה לראות אתכם כאן בערוץ שלי היום. היום אני אציג בפניכם את הצעצוע משנה הצורה של ילד חתול מסדרת כוח פי-ג'יי, פי-ג'יי מסקס, וגם סוכריות של M&M, והפעם סוכריות בצבע כחול שמתאימות לקטבוי שלנו, לילד החתול. יחד עם הסוכריות והצעצוע אנחנו ניצור קסם. קסם בערוץ. אז מה אתם אומרים, צופים יקרים? בואו ונתחיל. עכשיו אנחנו בעצם מסתכלים על המבנה משנה הצורה של ילד חתול. אם אנחנו נלחץ על הכפתור שנמצא ליד ילד חתול, אנחנו בעצם יכולים לסובב כאן דלת, דלת ששייכת לצעצוע הזה. אז קודם כל, מה שנעשה, אנחנו נשים אל תוך הצעצוע סוכריות. סוכריות בצבע כחול, ואז נסגור את הצעצוע, נסגור את הדלת ונגיד אברה קדברה. אז בואו ונתחיל. בואו נתחיל למלא את הצעצוע הזה בסוכריות כחולות ונחמדות וטעימות, עד שלא יהיה לנו בעצם מקום. אנחנו ממלאים, והנה ככה מילאנו עד אפס מקום וסוגרים. ועכשיו נגיד אברה קדברה. כן, נבשל משהו שם, נבשל את הקסם, ובואו נפתח. וואו, מה קרה לנו כאן בעצם? היה לנו כאן קסם. קיבלנו שקית הפתעה, שקית הפתעה של פרוזן, פרוזן 2, סרט ההמשך, כן, של פרוזן. איזה יופי, אנחנו יכולים לראות כאן על שקית ההפתעה את אנה ואלזה המקסימות. ומתחבאת לנו כאן איזושהי הפתעה בתוך השקית. אז הנה פתחנו את השקית המדהימה הזאת, ובואו נראה מה יוצא ממנה. בואו נראה, והנה, וואו, צעצוע של אולף. איזה כיף, ממש רציתי צעצוע כזה. כן, וואו, אני ממש שמחה שזה מה שיצא. אני ממש שמח להיות כאן היום בערוץ. אני מרגיש שיש כאן מיזוג אוויר, זה נהדר, כך שאני לא אמאס. אולף, אתה פשוט כל כך מצחיק, אתה כזה חמוד. אני יודע, אני אוהב אתכם, אני שמח. ויש כאן בשקית גם דף מידע. בוא נראה, האם צריך לאסוף כאן איזה שהם דמויות? מה בעצם דף המידע הזה יגיד לנו? בצד אחד של דף המידע כתוב לנו פרוזן 2, ויש לנו ככה ציור של הדמויות מהסרט, וכאן יש לנו איזשהו סיפור שכתוב באנגלית בנוגע לדמויות, כן? אין לנו כאן איזושהי רשימה של דמויות שאנחנו צריכים לאסוף. אני ממש שמחתי היום ליצור את הקסם בערוץ. הנה ילד חתול נמצא ליד אולף היקר והאהוב שלנו. השקית הפתעה הייתה מופלאה, והקסם היה כל כך כיף להכין אותו. אני מקווה שנהניתם היום מהסרטון שהכנו היום בערוץ. אני מקווה שתחזרו לערוץ ותמשיכו לראות סרטונים שהיו ויעלו כאן בהמשך הדרך. אני מאוד אוהבת אתכם ומאחלת לכם יום קסום ונהנה.